תשמעו רבותיי, איזה יסוד גדול ביותר, ואדם שיש לו טיפה שכל בראש שלא יסתכל, איך כל הדור שלנו בנוי על דברי הרמב״ם האלו. בא הנביא עושה אוטו מופת. הוא אומר לכם, הנה אתם רואים, אני שליח מהברי התברך, עכשיו לכו תלכו, תעשו עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? תשתחוו לבעל פאור, תעשו איזה חטא שנגד התורה, נגד היהדות. אומר הרמב״ם הקדוש, זה הניסיון שהקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל, למה? לראותכם, הישכם, אוהבים אותי או לא. מה הפירוש של דבר? כביכול, בן אדם, עכשיו רואה נס, הוא רואה נס, זה שליח מהקדוש ברוך הוא. מה השליח מהקדוש ברוך הוא? השליח מהקדוש ברוך הוא בא ואומר, תעשה משהו נגד התורה. צריך לשמוע לו או לא? מה אתם אומרים? כן או לא? לא שומעים לו. אבל אם עכשיו בן אדם עושה לך נס, מעל הטבע לכאורה, מה זה אומר? שהדבר הזה מת השם. הוא שליח מהקדוש ברוך הוא, הנה. הוא בא ועושה דבר שהוא מעל הטבע. זה מה זה נקרא רבותיי? זה נקרא נביא שקר. אומר הסבא בכלם, אין בין גן עדן לגיהנום, אלא כחוט השערה. אומר הסבא בכלם, החוט השערה הזאת, זה הנקודה שתבחון אם אתה אוהב את השם או לא. איך יודעים את הדבר הזה? אז אם אתה אוהב את השם באמת, אתה אומר, רגע, איך יכול להיות שיבוא עכשיו איזה נביא שקר? או איזה רב, או מישהו שבא בשם השם ואומר, מותר לעבור על אחד שמה, אחד מהדברים שזה יארג ועל יעבור. עבודה זרה? מה הם שלושה הדברים שכתוב בהלכה יארג ועל יעבור? עבודה זרה, נו? גילוי עריות ושפיכות דמים. יארג ועל יעבור. אומרים לו, מעניין, תחטא בזה, או שיש בזה סעיפים, אבל בפשטות. מראה משולחן ערוך כותב, אין פלפולים בהלכה הזאת. אומרים לבן אדם, חלל שבת או שניתן לך כדור בראש? מה ההלכה? מחלל שבת. מחלל שבת. שבת זה לא חשוב? מי שמחלל שבת חייב סקילה, שם ירחם. שבת אוי ובוי. מי שמחלל שבת יקרא, תקרא את הנפש ההיא. יחלל שבת. אין כן, זה עושה להכיז בכוונה וכו'. אם הוא רוצה יחמיר על עצמו. אבל ההלכה? לא. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אומר לך הנביא, תעבור על אחד מהדברים האלו, יארג כבר יעבור. איך יודעים אתה יותר אוהב את הקדוש ברוך הוא באמת? עכשיו, זה הניסיון שלך. מה הבן אדם שהוא לא ירא שמיים אומר? הנה מצאתי פתח עכשיו לבוא, להתפרק. איך עכשיו אני מוציא את כל מה, את כל התאווה שלי, את כל היצר הרע שלי. כל כך רציתי להישען על מישהו שיבוא ויתיר לי מה לעשות? לעבוד את העבודה זרה. רבותיי, בזמנם עבודה זרה זה כמו תאוות הניוב שיש היום בימינו. היום תגיד לבן אדם, לך תשתחווה לפסח. תגיד לך מה אתה משוגע? מה אתה... קוקו, מי הולך להשתחווה היום לעבודה זרה? אין דבר כזה עבודה זרה היום בימינו. אומר רב חזקאל לוינשטיין, בכל דור ודור יש סוג של עבודה זרה. עבודה זרה פירושו של דבר שאתה עובד למשהו זר מבלעדי בורא עולם, מבלעדי הקדוש ברוך הוא. שאתה משועבד, הנשמה שלך יהודית, משועבדת לדברים אחרים ולא לקדוש ברוך הוא. וזו לא התכלית שלך בתור יהודי, אז זה עבודה זרה. אז אומר הרמב״ם, פה עיקר משען היהדות שלך. התורה באה לנסות את האדם לדעת אם אתה אוהב את השם באמת או לא. אז אם אתה אוהב את השם באמת, אתה אומר, רגע, רגע, משהו פה לא נראה לי. מה שהרב הזה אומר, מה שהנביא שקר הזה אומר, משהו פה לא נראה לי. לכאורה, מה אנחנו רוצים? הגדולים הכשילו אותנו. בגלל שהגדולים הכשילו אותנו, אנחנו נבוא ונאשם על זה? מה אנחנו אשמים? רבותיי, הרמב״ם אומר שעל כל אחד מישראל לבוא ולקיים את התורה מעצמו ובעצמו. אדם לא יכול להישען רק על מי? רק על אנשים שכביכול באים ומורים לו. כי אנחנו רואים שברגע שאדם הולך בצורה כזאת, אבל אומר הרמב״ם, הוא לא עושה מה שהתורה הקדושה אומרת, אז יבוא השם ירחם ישמור ויציל לקפוא בכל התורה כולה. יבוא בן אדם יגיד, אבל זה מדובר על תקופת הנבואה. היום אין לנו נבואה. אז איך אפשר לבוא ללמוד על דבר של נבואה, על דבר שבימינו? רבותיי, הגמרא אומרת בסוטה, מיום שנחרב בית המקדש, אף על פי שבטלו ארבעה מיטות בדין, סקילה, שריפה, הרג וחנק, דוגמתן אומרת הגמרא לא בטלה. מה הפירוש של דבר? מה הגמרא אומרת לי את זה? הגמרא אומרת שיש איסורים. למה הגמרא אומרת, מי שהתחייב סקילה, בא ארי ודורס אותו. או היום בימינו בא אוטו ודורס אותו. השם ירחם. זה, איך אומרים, סקילה למאדרים, אם זה מסעית, זה מאדרים, מן המאדרים, זה לכולי עלמא, השם ירחם, לא עלינו. אבל מה זה עכשיו קשור אלינו? אין לנו בית המקדש. למה הגמרא אומרת את זה? רבותיי, התורה הקדושה היא לא משתנה. מה שהיה הוא שיהיה, ואין כל חדש תחת השמש. אין חדש תחת השמש. הכל זה בא רק בצורה שונה. התורה לא משתנה. גם שנחרב בית המקדש,
דוגמת מיטת בדין, רבותיי, לא בטלה. תראו בארץ הקודש, תפתחו חדשות, תסתכלו. הילד הזה מת, הילד הזה פה בערים, דרסו אותו ילד בן ארבע, נכנס ממסעית של גלידה, דרסו אותו, לא עלינו עליכם. רבותיי, הדברים האלו זה השם ירחם ישמור ויציל נגזר בראש השנה. זה נקרא מיטות בדין. דוגמתן לא בטלה, אומרת הגמרא. לא בטל הדוגמה שלהם. כמה השם ירחם, כמה תביעות רק היה בחודש האחרון בארץ הקודש. כמה? ילדה בת ארבע, כמה? השנה, מתחילת השנה 30, הנה. זה בדוק. מ-32 עטוב. כמה תאונות דרכים? אני פעם עשיתי לפני שיעור ברעננה. עשיתי סקר. באדם חכם, בא מסתכל, בודק. יש לך היום דבר, הכל מתועד לך. איך באמריקה נכנסים אנשים ויוצאים? מה אתם חושבים ש... ברגע שמשהו לא מופיע בתעודת זהות, בדרכון לא טוב, אדוני עושים לך איקס, תעבור לאימיגרשן, בודקים אותך. הכל מתועד. כמה אנשים מתו בתאונות דרכים? השם מרחם. מאיפה כל זה? ראש השנה, לא בטלה מיטתם. הדוגמה שלהם לא בטלה. מה זה בא להגיד? אף על פי שאין לנו, אומרת הגמרא, נבואו של שקר, אין לנו נבואה. כי מיום שנחרב בית המקדש אין לנו נבואה. רבותיי, התורה זה בניין אב. מה זה בניין אב? כשלומדים סוגיה בגמרא, יש מושג שנקרא בניין אב. בניין אב, מה זה היה לצדיק, אתה יודע? זה סוג של לימוד בגמרא, שאתה לומד אותו, ומפה אתה עושה קש לכל דבר שהוא בדיוק דומה לו. אבל זה האבא לכל הסוגיות שדומות לסוגיה הזאת. אותו דבר גם ביהדות בתורה. הפשט, בחומש, יש לך דבר שנקרא בניין אב. מה הבניין אב פה? התורה אומרת לך, יש דבר שנקרא נביא שקר. הנביא שקר הזה בא, ומה לעשות? הוא בא להחליש את לבך ולתת לך כביכול פתח פתוח, לבוא ולעשות עבירות על מה? בשם השם. רק היום בימינו, כל כך ירדנו פלאים אחורה, ירידת הדורות, שהיום לא צריך ניסים ונפלאות כדי לבוא ולהתיר לעצמנו לעשות עבירות. אז איך היום זה מתבטא? על מה התורה בכלל מדברת אלינו? אומר הרמב"ן, רבי בשם בנחמני, מה הכוח של אותו נביא שקר הזה? הכוח של הנביא שקר הזה שהוא קיבל ממשלה וכוח להפוך את הטבע ולעשות אוטומופת. ולמה בורא עולם נתן לאותו נביא שקר ממשלה כביכול לשנות את הדברים? כדי לנסות את האדם לדעת אם אוהב את השם באמת או לא. וזה רצון השם יתברך. הרי אם בן אדם, רבותיי, לא הולך לשמוע שיעור תורה ולא שומע את האמת, מאיפה הוא ידע את האמת? מאיפה הוא ידע לחזור בתשובה בכלל? בן אדם יכול ללכת, רבותיי, 20 שנה לשיעור תורה. אמר לי בן אדם, נהג מסעית, הוא גר בקטמון בירושלים, 20 שנה יכול ללכת לשמוע שיעור תורה, סמינרים והרצאות, הוא היה פוגם בברית. הרי כל הגמרא מדברת על הקש של עבודה זרה, גילוי עריות, זה דברים שכל הדינים שלהם וההלכות זה גזרה שווה, זה דברים של יהרג ואל יעבור. בן אדם עכשיו יש לו ניסיון עם גויה, הוא צריך ללכת להרוג את עצמו ולא לחטוא עם גויה. איך בן אדם ידע דבר כזה? מאיפה? מסיפורים, ממעשיות? בוודאי, אם בן אדם רוצה את האמת, רבותיי, הוא ילך ויחפש את האמת. אבל אם בן אדם הוא שקרן, והוא כביכול עם הדת והתורה והיהדות כדי להשקיט את המצפון שלו, זה, רבותיי, מה שעושה פה הנביא שקר. הנביא שקר, רבותיי, זה ניסיון שבא להגיד לבן אדם, אתה אמיתי או לא? אז אם אתה אמיתי, תקרא את התורה, תקרא את היהדות. תקרא מה התורה הקדושה אומרת לך לעשות. האם השם מסכים לעשות את זה או לא? ותקרא בהלכה, לא חסידות. הלכה למעשה, פשט, לא קבלה, לא סוד. אנחנו לא רמז, לא דרש, לא סוד, רבותיי. שולחן ערוך, אבן העזר, מרן, בסימן כף ג' כותב, אסור להוציא שכבת זרע לבטלה, ואבון זה חמור מכל עבירות שבתורה. מרן, רבותיי, זה שולחן ערוך. מרן לא מדבר איתך חסידות. קודם כל תהיה הלכה, פשט, אחרי זה תגיע לחסידות. אם אתה עובר על שולחן ערוך בהלכה, אז איפה התחלת, איפה אתה מתחיל את היהדות? הרי אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ הוסמתי. זה רבותיי הבלבול שבדור שלנו, כמה נביאי שקר, כמה דוגמת נביאי שקר יש בדור שלנו. למה? כי אנשים חיים בשקר וכביכול חיים בשתי עולמות. וזה רבותיי הניסיון שאומר הרמב״ם, חי השם, שכל היהדות נשענת על הדבר הזה.